היום? הוא מצלם שמה. בואו נלך שהוא לא יעלב. שלא יחטפו לי אותו פה באמצע ירושלים. ואנחנו יורדים מהרובע היהודי, שיבת פורת יוסף, ישירות אל הכותל, פסגת אל-אקצא ממול, הר הזיתים, אינטרקונטיננטל לשעבר, and the seven arches, מולון. כן, אש התורה. ויש התורה עושים הרבה מאוד סיורים, כנסי, נגיד סליחות, מוסר הסקל, מוזיקה, ראיתי דידן עמדי, שם יש להם גם צוות מקסים שלהם, גם רואים, אתה רואה אתם חבר'ה? זה תמיד מתחילים למעלה, אז תציתי שם, כאילו אתה מעלה, יותר מהמעלה כותל, אז משהו שהוא קצת שונה. פה ישיבת חייר עולם ההיסטורית הישנה, פה זה פורת יוסף שלמד ולימד. הרב עבודה יוסף, שלמעשה פה התחיל. יש תמונה שרואים אותו בן 20 ומשהו כזה של צעיר, כזה מאוד יחסית. וכאן כמובן הייתה שכונת המוגרבים. שכונת המוגרבים זה שכונה של מגרב. שאומרים מגרב זה מערב, זה כל צפון אפריקה. אבל שאומרים מוגרבים זה יכול להיות מרוקן, יכול להיות אלג'יריים, יכול להיות טוניסאים. פה היו אלג'יריים. ואלג'יריים למעשה היו פה מוסלמים. עד 67, כמובן אומרים להם ביי. הם הולכים לאיזשהו מקום, לא יודע, פה באזור, ומנקים פה את כל העניינים, כל הבתים. כי לפני כן, מהכותל לבית הראשון היה שני מטרים בקושי. אז זה חלק בעניין. דרך אגב, השיפוץ של כיפת הסלע זה היה אחרי הפקדים קצת. שאתם יודעים שהעיראקים היו עם הירדנים, הירדנים עם העיראקים, והסעודים והסורים היו צדיקים עם האמריקאים. אז הם רצו דווקא הסעודים לתרום כסף כדי לשפץ את העסק הזה, כי היה דולף כזה. לא ישב טוב, מה שקרה פלטות. בסופו של דבר, חוסן אומר, אני עם הכבוד שלי מוכר את הווילה שלי או בית מהודר בלונדון ועוד כמה גרושים. 15 מיליון דולר, אני לא אשכח את המחיר הזה אז. היום זה כמו 150 מיליון דולר. גומה אגייר. גומה אגייר. גומה, כן, נכון. תהיה נשמתו עדן, בישב לא יהיה, נראה לי שכרישים אכלו אותו בישב מקום, גומה, כן, הדייר. אז זה המקום, חבר'ה, למעשה הרובע המוסלמי נמצא לנו פה קרוב, כל מה שאתם רואים פה זה הרובע המוסלמי. כשאומרים מנהרות הכותל, כל אחד היה פה לפחות שלוש פעמים, נכון? אני לא הייתי פה. בושה וכלימה, אתה תבוא ביום שישי לשידור חוזר פה, תזמין. כן? תראה, נכנסים יותר מהמבנה הלבן הבוהק הזה באמצע, אבל כשהגברים נכנסים פנימה למנהרה שם, זה ממשיך פנימה, ואז עד שזה נתקע. משם למעשה, כשאתה נכנס לסיור, אז אתה יכול לעשות, אתה הולך לאורך המנהרות כל הזמן. תכלס, אתה הולך לפי הכותל. הכותל מתחיל פה, מסתיים בקצה השני, אתם לא יכולים לראות מפה, זה 488 מטרים. אתם רק, מה שרואים פה, פה בחוץ, זה 70 מטרים. זה כל הסיפור. עכשיו, יש טיולים, בהרבה מקרים שמה שלא אומרים, אנחנו רוצים להיות בכותל, אנחנו נכנסים למנהרות הכותל. מנהרות הכותל, מבחינת ההלכה ומבחינת הקדושה, זה יותר קדוש. למה? כי זה מול קודש הקודשים. אתם רואים את כיפת הסלע? עשת יותר לצד היותר העליון, זה המקום הכי קדוש לעם היהודי, יותר מכביכול מהכותל, כי זה אותו כותל, אותם אבנים, רק זה מול מה שהיה קודש הקודשים, בית המקדש. כן, המון, הרבה שנים. אז הגשר הזה זה כאילו גשר זמני, אבל נשאר כגשר קבוע. למה? כי מצאו, כי בהתחלה, אתה רואה את כל העתיקות פה למטה? הייתה גבעה, שהתחילו למצוא שם חפירות ארכיאולוגיות וכל דברים, התחילו לחפור שם, ולא יכול לעלות משם, אז יצרו את הגשר. אז יצרו את הגשר וזה נשאר הכי זמני שבעולם, וכך זה מה שאתם רואים. אנחנו נרד למטה, ניתן לכם כמה זמן שאתם רוצים.